עם דבריו של אלידע בן שאול. אתה בר שאול עכשיו? אז בואו, מה אתם צריכים להכין? בסדר, אני אומר משהו. בספר, יש ספר אחר, אוטוביוגרפי שכתב זרח ברפטיק עצמו, 50 שנה בשנה, ובספר הזה הוא מציין איך שבשנות ה-80 נודע על מפעלו בשואה, אמר לו אחד מחברי הכנסת ששרתו איתו במשך 40 שנה, כמובן שהיה זה משה אונה, אמר לו, ברפטיק, איך זה שאני איתך 40 שנה ורק עכשיו אני שומע את הסיפור הזה? על מה עשית בשנים ההם בשנות השואה? אנחנו יודעים שכאשר פרצה מלחמת העולם השנייה, רבבות פליטים ברחו מליטא אל ליטא, אל וילנה, ושם הצטברו, לא ידעו מה לעשות, היה איתם מנהיגים ציוניים, רובם השיגו לעצמם סרטיפיקטים וברחו, וזרח ברפטיק נשאר שם עם אשתו ועם בנו התינוק, וחילץ בעלילת גבורה מופלאה אלפי יהודים. אתה מוכן למצגת שלך? ברגע שהמסך הלבן יורד, אלידע בן שאול, בבקשה. כשהתבקשתי לבוא לצאת דברים, למה קבענו במרכז בגין? שוב ועוד בגין, אבל למה כאן? אז כמובן זה היה עניין עניינים טכניים חשובים, חוץ מהעניין לבוא. זאת אומרת, זה גודל האולם, בדקתי עם אריאל מורלי שזה נושא 300 מקומות, יש כאן, ואני רואה שיש עוד מקומות פה בחוץ, ואולי גם זה משודר, אבל 300 וחניה. אז לגבי האולם וגודל האולם, יחידים ורשימות ורשימות ועוד יחידים ובודדים ועניינים כדי להגיע לא במכה, להגיע לכ-6,000 ניצולים. כ-6,000. כ-6,000 זה גם, יש כאלה שאנחנו לא יכולים לדבר עליהם, להוכיח לאן הם הגיעו, אבל כ-6,000 ניצולים. אנחנו 300 אנשים פה וכל אדם נכנע באיזשהו מקום במכונית והגיע במיוחד ועזב משפחה או בא עם אשתו או היא באה איתו. 6,000, מדבר על יחידים לך, גברית לא עוברת, לא עוזרת, המחנה, איך יכול לעזור? אולי יוכל לעשות משהו בשביל יחידים ובשביל משפחות ובודדים, עניינים, זה כמויות אדירות. אבל בכבודה של אכסניה, דיברנו על בגין, אז נפתח בבגין. היו להם דרכונים, כותב בספרו, שריד ופליט, בימי השואה. שריד ופליט, מעניין לומר, לפני שאני קורא על בגין, שהאקדמיה ללשון העברית, זאת שמחנכת את כולם על עברית וקורא לעצמה אקדמיה, במקור עבד ללשון העברי, ובכלל, זה לא נושא עכשיו, והיא בשנים האחרונות חשבה כמה וכמה פעמים להחליף, החליטה שלא, להחליף את הנושא שאנחנו אומרים ניצולי שואה. ההגדרה ניצולי שואה היא הגדרת טעות, מכיוון שניצולי שואה זה לא אנשים שהיו שם ושרדו, מעניין שהוא בחר לא לקרוא לעצמו ניצול או מציל, הוא קרא לעצמו שריד. אנחנו עם שרידי חרב, אנחנו עודים וצלים מאש, מי שהיה תחת המגף, תחת גרמניה, ליד ברית המועצות, במקומות, הציל, הסתובב, היה במחנות עצמם ויצא, הוא שריד. ודאי שהוא גם ניצול, אבל הוא שריד. מי הם ניצולים בלי להיות שרידים? כל אותם אלו שלא הגיעו אליהם. כלומר, יהודים בתוניס, לא בשתי הערים שאליהם הגיעו גרמנים, יהודים בלוב, יהודים בלוב שלא הגיעו למדבריות בג'אדו, יהודים במקומות אחרים שלא הגיעו אליהם, באפריקה, אלה ניצולים, וגם אותם ילדים שעוד לא נולדו, אלה ניצולי שואה. השואה היא מה שאנחנו היום רגילים לומר בסיכום ל-1945. אבל השואה היא התוכנית, ההולוקוסט, על להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. יש כאן כרגע בעולם, באו
להקשיב על מציל גדול של יהודים בשואה, יש פה קבוצה ענקית של ניצולי שואה, חלק הם גם בנים או בנות של שרידי שואה, או נכדים או נכדות של שרידי שואה. אנחנו כולנו ניצולי השואה. צריך להבין כשמדברים על התקופה. אז ולכן בני, כותב בעצמו זה הרפרפתי, היו להם דרכונים, ויזות, אישורים, למי זה להם? זה ז'בוטינסקי, נציבי ביתר, מפקדי ביתר, בגין משמאל, היו להם לביתרים ויזות או אישורים לויזות לארץ ישראל, אולם לא היו להם ויזות מעבר, הם ריקו לויזות טורקיות ולויזות מעבר רוסיות. לו דאגו בזמן, הוא כואב בספרו שיוצא בתשנ"ד ב-1984, לו דאגו בזמן לויזות לקורסאות ולויזות מעבר יפניות, ההדגשות אנחנו עשינו כדי לא לנקוט במפורש, אופנו, הם מקבלים, כן? יכולים היו לצאת הקליטה ברית המועצות בעוד זמן קודם שנאסרו. מנחם בגין נאסר. ומנחם בגין האסיר. הוא נאסר ביוזיין באלול, שזה בדיוק בעברית שנה אחרי הראשון לספטמבר של הפגישה לפולין. יוזיין באלול היה הראשון לספטמבר 1939. אז הוא נאסר. לא זה 20 לספטמבר, בעברית יוזיין באלול שנה אחר כך נאסר בגין. אבל אם הוא היה לוקח תביסות לקורסאו, אני יודע, אמרת כבר קורסאו פעמיים, עוד לא הסברת מה זה, אבל הרעיון הזה של בכלל ללכת למקום שנקרא קורסאו, להגיע מווילנה, מפולין, ליפן, עד השטויות האלה. אז הביתרים, והם לא היחידים, חיכו, היה להם דברים, היה להם חסר בדרך. אתה צריך בשביל להגיע לסרטיפיקט, אשרת כניסה לארץ, אתה צריך בשביל להגיע לשם מישהו שייתן לך לנוד ולנוע לאיזשהו יעד, אשרת מעבר, טרנזיט, וכל, היה להם, אבל לא היה, אם היו לוקחים את הוויזות לקורסאו או אותה ליפן, לא היו נאסרים. כל כך כואב. אך מה עכשיו ציטוט מבגין עצמו? הם שאלו לי, אחרי שהוא נאסר כבר, בלילות לבנים, הם שאלו לי חליפות, מי היה אחראי על הוויזות הארץ ישראליות שנתקבלו בחלקן לפני המערכה הבליטה, בחלקן אחריה בשביל חברי תנועתנו? ומסביר בגין, מה זה, כל הזמן שאתה לא נאסר אתה, כן? לשאלת החוקרים השיבותי כי הייתי אחראי לקבלת אישורי הוויזות, אחראי בשביל החבר'ה ביתרים, מן המשרד הארץ ישראלי בקובנה, שהיה קיים זמן מה גם תחת השלטון הסובייטי. הוא קיבל, ממי הוא אמר שהוא קיבל, ממי הוא הלך לקבל? אז אנחנו מדברים פה על זה הפרטיק במרכז בגין, לא בכדי, אנחנו נמצאים כאן. שאלתי אם המקום שאנחנו הגענו אליו, אמרתי, זה רק גודל האולם ובגין, אז הקשר בין בגין, חוץ מהאומור שהיה כאן, הקשר פה בין בגין לזרח הוא ברור מאוד, אבל אני חושב שאם היו מחליטים לעשות את זה היום באולם רחב ידיים בכל עיר אחרת כמעט, כמעט בכל אולם, בין זה אם שבמקור הקימו אותו הציונים הכלליים, או פועלי ציון, אז שמות השתנו עם השנים. ואם היינו הולכים למזרח או לאגודה, אם היינו הולכים לישיבות הכי חרדיות, היינו מוצאים אולם ומסבירים לכם ולוקחים קטעים מאיזשהו הצלה של זרח, והיינו רואים שהוא, אוקיי, אז עכשיו אצל מי אנחנו מדברים על מי? שיבת מיר. והיינו הולכים לשיבת מיר, יושבים באולם של אין נניח והיה, ומסברים ציטוטים מערבים. היינו יושבים עכשיו אצל חלילה באמריקה, ממרים ברון קוטלר, יש כל, מכל כיוון, מכל מפלגה, אנחנו גם בגלל זה ציטוטים בגלל. הנה מישהו שמתייחס עוד דבר אחד, מתייחס בהומור, סליחה, עמנואל, אנחנו מדברים על אבא של אחד השכנים, אז יש לך את אורי אריאל שם, את אריה אלדד, ואנחנו מדברים על אבא שלו, שהוא כותב בספרו מעשה ראשון, במין הומור כזה, ופתאום נולדו ויזות. נוסעים היינו בווילה לקובנה, הוא כותב בסגנון מגנוני כזה, נוסעים היינו בווילה לקובנה, שמענו יהודי אחד נאנח, מה אתה נאנח רב יהודי? אני כבר רוצה להיות שוב בבית במולדת, באיזה בית? מה עם האשמה בקורסאו? הוא מתבדח. כי היה מעשה, והקונסוליה ההולנדית אישרה שלאי הסלעים שבחסותה בדרום אמריקה לא צריך ויזות, ועל סמך זה התלחשו יהודים, אפשר לקבל ויזת מעבר דרך יפן. כך ישבו יהודים ונפשם ממש יצא לביתם הולדתם בקורסאו. ואנחנו שיחקנו שחמט וחיכינו. בסופו של דבר גם אלדד יכתוב לזרח שיסדר לו, הוא מזכיר את שמו ואת שם רעייתו, שבש, הוא אומר, תסדר לי? אבל בסוף הוא יסדר הדרך, הוא נסע דרך אודסה לטורקיה, ונסע משם, אבל בהתחלה זלזל, אחר כך הביא. צריך להבין מה זה ויזות מעבר לקורסאו, אני מראש אומר, לא שאני חושב שהקשבתי, ולא שמעתי איך קראו לזה שם. למי שאמרו שהולך לקבל ויזת מעבר מליטא לאיזה אי בקורסאו, איזה איש... אז היו אנשים שהתפחדו, הומור, בקטנה, והיו ממש
אשר יוצר פפיר. אשר יוצר פפיר שבר אספיר. זאת אומרת, זה מיירות לנגב. זה לא רציני. באמת, זה יכול להציל. אנחנו מדברים על יהודים שנוסע לקונגרס הציוני ה-21, וזה שבעה צירים, אפשר לראות שהשני, אני לא יודע אם אפשר לראות כך, אבל ורפריגו השני ונעמי קליין היא השנייה עיוורפתי, היא נעמי, והם שניים מתוך שבעה צירים שיצאו לקונגרס, חיים ויצמן מפזר את הקונגרס, כי היה הסכם ריבנטרופ מולוטוב. ואז הם חוזרים, הם מגיעים בשבת של י"ח באלול של השניים בספטמבר, הם נסעו ברכבת סגורה, הם שמעו פולנים שבורחים מוורשה, שצועקים להם יהודים ופלסטינה, כל מיני דברים, דברים מעליבים, והוא אומר, תראה מה זה, אין פולנים בורחים, ואנחנו באים להגן, ואנחנו באים גם להתגייס, אם צריך, וגם ניסו להתגייס, והם צועקים לנו קללות, בושה, מה זה הדבר הזה, הם לא מבינים. אז ריבנטרופ מולוטוב, אז הם מחלקים ביניהם, ואם ככה לא כדאי להישאר איפה שאתה נמצא בוורשה. אין מילים להוסיף. אז ריבנטרופ מולוטוב, מה זה אומר? שבוורשה לא כדאי להישאר, וכדאי לברוח, לאן לברוח? ביום חמישי כ"ג באלול, ב-7 לספטמבר, יש עוד על נהר הוויסלה, בדרך לפראגה, עוד מקום אחד שאפשר ללכת, והם הולכים, זה רק לכתוב, ועבודת הנמלים, מודה ומתוודה, עברתי לספר סביב ופליט מילה מילה, ועבודת הנמלים להפוך את הספר הזה, לתמצת אותו, לחלק מהספר עלייך זרח, זה עבודה מופלאה. והוא כותב גם כאן, ובלשון אחרת, התמצות, כמה הוא מודה לאשתו נעמי שהייתה בהיריון עם עמנואל. הוא חשב שהיא לא תבוא איתו והיא הולכת איתו. זה מרגש גם לראות אפילו בספר, בסרט של התרזיק, סרט שיש שם לשנות ולתקן ולשפר, אבל כשזה צריך תקציבים. ושם לראות אותו הולך בגיל 93 על הקשר עם נעמי, עם הבת, הולך, צועק, לאט לאט, עושה את אותה דרך. ולאן בורחים? הולכים לווילה. זה גבולי מאוד, שם בגבולי אפשר להתחיל לעבוד. אז הולכים לעבוד שם בווילה. מה זה לעבוד? זה להקים מחדש המשרד הארץ ישראלי. מה קורה בעולם? קוננו את הצרפתים מהאדירה בקרב על פריז. יש להם שם פריז, ויש לנו הקמת מקלטים ציבוריים בתל אביב, ומפיצי שמועות, וחשש, וחבור, ועניינים וכאלה, ובתוך מצרים מנתקת, בתוך כל זה, מה קורה שם? שם, אנחנו מסתכלים מצד ימין, החלוץ המזרחי, החלוץ המזרחי על משמרתו, ונקטין את זה יותר, החלוץ המזרחי על משמרתו, יש לנו כאן בראש הפעולה למען הפליטים בליטא, מתארים בעיתון הצופה, עומדת ועדה ארץ ישראלית למען פליטי פולין בליטא. לא היה ולא נברא דבר כזה קודם. אין איזה משרד שהם נכנסו לג'וב. הם הקימו, באו אנשים פליטים לשם, וישר מתחילים לעבוד, כי ככה הוא, זאת הדמות. כל כך הרבה פעמים הקריאה בספרים, בספר, לפרטי פרטים, עולה לך במקום שאין אנשים, ובמקום שאין אנשים, ועלו מלא אנשים, מתאפקים על הקלטות, מתחננים על נפשם, משתטחים על הרצפה מרוב ההתרגשות אם הם מקבלים אישור, אבל זה במקום שאין אנשים. למה? כי אין אנשים שעושים, שכולם רוצים, כולם מחפשים, ויש מי שלוקח אחריות. אז פועלי ציון, וגם הציונים הכלליים, והמזרחי, וביחד, מקימים משרד. אז מי בראש? ועדה ארץ ישראלית למען פליטי פולין וליטא, העובדת יד ביד עם המשרד הארץ ישראלי בקובנה, והנעזרת גם על ידי המשרד הארץ ישראלי בריגה, ועל ידי הסקנים המקומיים בשתי הבירות, קובנה וריגה. וגם אני אדלג לפה. בא כוחנו, הוא החבר באסיה. עיתון הצופה בארץ, יודעים, יש כל הזמן מתבטלים בטלגרמות, עוד שנייה נגיע לתקציב, לימים הוא הסתכל על הגנות הטלגרמות שכן נשארו אצלו ואומר, מאיפה כל התקציב היה לשלוח מברקים וטלגרמות כל הזמן, אבל ככה עובדים, זה העניין של העבודה. עוד הצופה אחד, אמריקה כבר בפני סכנה שלא ידע כמוה, ויש לנו, מה לא, בלגן פחד, אפריקה, והחלוץ המזרחי בליטא. לא כל כך מסתדר להגדיל, אבל שם משמאל מופיע איך בפוניבז' ובכל מיני עיירות, שוב מקימים, והביתרים, והמזרחי, והחלוץ המזרחי יושבים ועובדים ועושים את כל הפעילות של המשגים, קיבוצים, הכשרה לעלות לארץ ישראל, לכאורה הכרטיסים אמורים להיות קודם כל הם. כל הזמן הסיפור של העלייה לשם. אנחנו, כותב דוקטור זרח יופי, אנחנו מתעסקים בלחפש
סרטיפיקטים, בשם כך הוא עובר לקובנה. קובנה, כדי לעבור לקובנה, שם נופלים על הקונסול הבריטי והציר הבריטי, ומשוחחים איתו ומדברים איתו ומדברים איתו ומשוחחים איתו, והוא כותב אירשנו ונדדנו ודיברנו, כל המילים, כל המילות הנרדפות. 4 ימים לפני שהקונסול הבריטי יעזוב, הוא הרשה להם להיכנס אצלו שם, וכשהם נכנסו שם, הם מסוימים לזה להיכנס. הוא אמר, בואו נתחיל לפעול, זה לקח 20-30 סרטיפיקטים לשנות עלייה, 20-30 סרטיפיקטים ביום. אמרו, אתה צריך עזרה טכנית? צריך עזרה טכנית. נכנס דרך עם עוד 2 עוזרים ועם 2 מזכירות, ותוך כדי גם אספו לתיקים שלהם כמעט כל נייר רשמי שהיה אפשר לאסוף. הם עצמם לא הבינו שניירות אלו לימים יהיו ניירות מצרך מבוקש, כל מה שהיה לו חותמת, שאני אראה כמו משהו, היה אפשר לעשות. אבל תקציבים לכל זה מאיפה? אנחנו עוד נגיע, אבל צריך תקציבים. רגע, אנחנו חוזרים עוד פעם ועוד פעם לתקציבים. בפעם אחד נכנסים אליי למשרד, משרד זה בדירות. נכנסים אליי 2 בחורים. נתן גוטווירט מישיבת טץ, ועוד בחור אחד. הוא לא כותב באיזה ישיבה, וגם כמה אזרחים הולדים. הם הלכו אל האיש הזה. הם הלכו אל האיש הזה, ותודה לנכדה נומי, השתמשתי לך בחלק, איפה את נמצאת פה, השתמשתי לך. חלק מהמצגת שלך, שימוש, רק תודה פעם, ולו רק כדי להגיד פה כמה היו בשם נעמי, כי זה אין שאלות איך אומרים. זה מחזור, אבל סבתא נעמי, איך אומרים? בכל אופן, נעים מאוד. אז אנחנו משתמשים כאן, והסיפור הזה של ניסולנס, שהוא בקרובות פה, קובסאו למטה, כאן, והם ניסו להם. מי בכלל? נכנסים ומספרים שהלכו לקונסול ההולנדי ליאנס ורדנטניק הזה, שאני לא רשמתי את האיש הבא, היפני, העזתי לרשום את שמו. בהולנדי לא הגעתי למסקנה מהשם שלו, כל אחד כותב אותו אחרת. אני לא מזלזל בהולנדי, פשוט לא רשמתי יאן, איש שהוא נציג של חברת פיליפס בליטא, וקיבל קונסול כבוד, ומגיעים אליו ומדברים אליו. הוא, ואחר כך הקונסול בריגה ההולנדי, והקונסול בשטוקהולם, שהרב שלמה פרוטה עובד איתו שם, עוד אחד, דה יונג ודקר, ובעניין הזה, כולם אחר כך יספרו בשנים הבאות שהם עשו זה מאהבת יהודים טהורה. אין לדעת, אין לקבל החלטה סופית מה היה, יד ושם לא יכיר בכל החבורה הזאת כחסידי אומות העולם. טוב, יש פה גם עניין שהם לא סיכנו את עצמם, אפילו לא את תפקידם. סיכנו, סכנה, להיות מתחת לשלטונות רוסיים וגרמנים, אבל הם מגיעים אליהם, מגיעים 2 בחורים, נתן גוטווירט וליאו השני, ומגיעים ואומרים לו, לזה אח שהם חיפשו, מה אתה אומר? אני צוחחנו איתך, ושמע, חיפשנו להגיע איכשהו לצאת מליקובנה, לצאת פה מליטא, להגיע לאן, לחזר לעולם, אנחנו בחורים ישועה בעולם, והוא מצא לנו דבר הכי שאפשר לצאת אליו, זה ללאים שמה בקורסאו, ללכת על זה. וזה איך אומר להם כן, אבל הוא כבר מוסיף, ביטחון, ביטחון פלם לחלים לך, זה גם נתיב הצלה, זה חבל. הוא אומר, כן כן, ותשאלו אותו אם מוכן לתת את זה גם לא רק להולנדים, לתת את זה גם ליהודים, פליטים מפולין שנמצאים פה בליטא, והייתה תשובה חיובית. מאותו רגע התחילו שם לעמוד בתורים ולהשיג אישורים דרך ההולנדים. אישורים לאן? שהילד ציירת היא להגיע לקורסאו. כן, אבל בשביל להגיע לקורסאו, איך תגיע לקורסאו? אתה צריך לעבור איפשהו, שזה צריך לעבור עם האישורים שקיבלת לקורסאו, והאישורים מכל מיני דפים ובלנקים, בריטים, חלק ישנם, חלק עם חותמות, חלק זיוף, לא זיופים, המילה זיוף? הרב איתמר עמד על זה, כמה קשה היה לאבא לומר, זיוף. לא זייף, לא אומרים של הצלת נפשות, זה, הוא היה אומר, רק לומר זיוף, כי הוא נשמת. אבל זיפו, חופשי, עשו שם דברים, דברים שהם לא האמינו. הוא מתאר, זה איך מתאר בספרו, איך האריה הבריטי הפך להיות חתול בציור, ולמרות זה התקבל. הולכים עם זה, יש לנו לאן להגיע, סרטיפיקטים בוונטה, לאן? לישראל. יש לנו ארץ יעד קורסאו, ויש לנו מעבר, מעבר לאן? הולכים לקונסול היפני. קונסול, כן. כן. אז הבחור שהזה, סוגיארה, גם הוא, משפחתו, יש מפגשים מרגשים איתם עם השנים, שהוא עשה את זה הכל מאהבת ישראל טהורה, מרצון לעזור לפליטים, להכל. מה שבטוח, בוא לא נחליט שלא, הוא כן יחסית בבת העולם, אבל מה שבטוח זה שהאיש עשה. והציל, ודרכו עברו ויגיעו ליפן,
המשך של חדר, עוד רגע לא נתנית את המוכן, אני צריך לרוץ כזה זמני, הפסקות לא היו, אבל הרעיון שהוא הציל. למה הוא עשה את זה אז? יש מצב, כמו שאומרים היום, לא הבין כל כך מה קורה פה. הוא אפילו שאל, מה יהיה אם הם לא יגיעו, מה יהיה, לאן זה הולך, אם תקעו ביפן, בעיה, אז מה עושים? הכל חוזר לעניין התקציבי. יש אמונה גדולה, יש פתחי הצלה, יש אנשים שעושים במקום שאין אנשים, תקציבים. איפה מבין תקציבים? אז לכאורה, כל מי שיכול לתרום, אבל בעיקר מי צריך להיות, המשרד הארץ ישראלי הוא של מי? זה עובד עם מי? מי החברה? אז הוא הלך לרבן של הרבי עצור. הנכד. הסוכנות. אז זה גם אם היה כאן לבוז'י, אנחנו לא באים כנראה לומר על הסוכנות של ימינו חלילה, וגם אז הסוכנות הייתה עסוקה ו... אבל הסוכנות, ובעיקר יהודי אחד שנקרא לו חט ב', לא מתאים לי לומר את שמו, אבל הוא היה נציג הסוכנות בטורקיה, והוא כל הזמן עצר. הכספים לא בטוחים, אתה שם על קרן עצמי, למה לא תעביר את הכספים דרכי, לא בשביל עצמו, שיהיה יותר בטוח. חט ב' עצר כל הזמן, כולל מלחש לימים ביפן, לסטפן וייס והקונגרס הציוני, ולנחום גולדמן נלחש להם שאם אתה שם כספים זה לא ילך טוב, זה לא יגיע למקומות הנכונים ויעצור. הוא כל הזמן קל אוכל, בן שמו מופיע בשביל זה, אתה צריך לקרוא את הספר. אבל הסוכנות, לגבי זה, אז אין פה מודעות עיתונות, אבל בכל זאת בהרצאה יכולנו לחפש משהו שזרח בעצמו מפנה בספרו, כמה כאבו שהסוכנות תוך כדי הדברים מפרסמת. תראו, כשיפן לא תשתף פעולה עם המדינות שפנו לעורף, כשמולוטוב, ההוא מילא במקרופולוטוב, מדבר על כיבושי רוסיה, כששביתה במאפיית ברמן בירושלים, שבכל הדברים האלה יש בכל העולם, בכל העולם, הסוכנות מודיעה, כן, מה היא מודיעה? אנחנו בסוכנות היהודית, בארץ ישראל מודיעה בזה, שלא תהיה אחראית, אל תתחייבו בשמי. כשם שאיננה אחראית כעת, ואף לא הייתה אחראית בעבר, ועד שום התחייבות שכאילו הוצאה משמע, אלא אם ההתחייבות הזאת נחתמה על ידי גזבר הסוכנות היהודית לארץ ישראל, או על ידי סגן הגזבר, או על ידי ממלא מקומו, עורכי דין, כן? זה מחייבים בזה. אבל הוא כואב לו, הוא כותב איך הם ידעו כבר שמה שהם פרסמו, שמה? שכוחו יפה לזה באופן מפורש, בכתב על ידי הגזבר, החובה על כל אחד להתווכח, אם לאיש הפועל בתור מיופה כוח שבזה ניתנה למעשה הרשות לכך, והיא לא נותנת כסף, וכספים נעצרים, וזה בעיה מאיפה מסיקים. כשאני מדבר על זה, אז בעדינות, שוב, עבודת נמלים לתמצת, לעשות דבר נגיש להיום, ולא רק עבודת הדפוס והצורה בכלל, אז ירדו כמה דברים שזרח בעצמו כותב, איך אנשים שהיה להם קצת יותר כסף, קצת מטבע זר, אבל איך תוציא את המטבע הזר, לא נותנים את המטבע הזר, הסכימו לתת הלוואות. אני אומר לתת הלוואות, לדוגמה, יהודי שנתן $800, שמתוך זה כמה עשרות דולרים זה לעצמו, והשאר, הכסף הזה משתמשים לקנות לאחרים את העסקאות. על כל דבר עולה כסף, גם ההולנדים וגם היפנים, לכל כל דבר יש שירות, בשירות, אפילו יקרים יאמרו, אבל יקרים מדי, טוב. כסף, $800 זה מוציא אותו, וקונים בזה לאחרים, והם מתחייבים, מתחייבים, המשרד הארץ ישראלי, זרח מתחייב, בשמו, שהוא יחזיר את הכסף. והוא אומר שלימים אנשים באו וחיפשו אותו אישית שיחזיר להם את הכסף. כמו אותו אדם שהגיע, שנתת $800, שקקע את האישור, כל הקומבינה, זה מחכה לו. הוא יגיע עד אמריקה, כל האישור. ושם באמריקה הוא יתחיל להגיד מה עם הכסף שלי. זרח כבר יגיע לאמריקה ותשלח לו הבת של אותו אדם שנמצאת בקיבוץ, הכל מופיע בספרים, תקראו. אני לא נותן שמות. השמות שמורים במערכת, היא תגיד לו, בושה, כותבת לו מכתבים. קראתי את זה שהיא כותבת לו, אתה השתמשת בכסף הזה אישית, אתה לא מחזיר את הכסף. הוא אומר, אני גם בכסף הזה, יש הוכחות בעשית עם כל דולר, למי נתנו, כמה אנשים ניצלנו, הוא בכלל את האישור שלו, איך קיבל, וגם, לא היה יכול להוציא את המטבע הזר הזה החוצה, אילו הוא היה משקיע והיינו מתחייבים, וכבר החזרנו, כבר כותב לזה, כבר החזרנו חצי מהכסף, אני פשוט עושה, כי עדיין לא נתנו כסף לגופים הגדולים. אבל הוא משמע, אני קראתי את הדברים הללו ואמרתי שאולי יש פה איזה חידוש בשומעים חרפתם ואינם משיבים הנעלבים ואינם עולבים, שאנחנו אומרים, והוא עבר קצת השמש בגבורתו, אומרים חז"ל, יש להם חלק אל העולם הבא, ולפעמים בן אדם הגיע לו חרפה. הוא לא שומע ולא מגיע, והנה הגיע לך, כמו שמישהו שלא מגיע לו, שומע חרפה,
לא באשמתו, לא באתיום, הציל עם זה אנשים, ארגן גם לתופעים, וממשיכים אנשים, רצו את הכסף שלהם, לגיוני קצידם, אבל לאן זה הלך? אז לאן יוצאים? לאן הם הולכים? אז זה חתכנו מתוך הסרט של אדיר זיק, שם זה באנימציה, כדאי לכם לחפש. איך תוצאים לכל הדרך הזאת עד לוולדיווסטוק. האמת שלקחתי פה את וולדיווסטוק, כי פה זה יוצא טוב בספרים שמעתיקים, זה הרבה וווים ואלפים ואיים, זה אנשים שדיברו ביידיש כתבו את זה במקור. וכן, שיהיה קרה בוולדיווסטוק, להגיע לכל המקומות האלה, לחפש שם, בשביל להגיע למקומות האלה, את מי מעבירים. ופה יש פרשייה כואבת מאוד שלי, להסביר לאנשים למה כדאי להם. ואלה שאומרים אנחנו לא הולכים, ואמרנו ניירות אשר יצא, זה לא שווה, וזה לתקן עצמי. כמה הוא מצטער תוך כדי ובשנים הבאות ובשנים עד יומו האחרון, כמה חבל שאנשים לא לקחו את אותם אישורים. אנשים מתייחסים לזה בזלזול. האוכלוסייה שהיה קל ביותר להעביר אותה מכל האוכלוסיות, בלי להיעלב, אף אחד לא לקחת את זה אישית, זה היה בישיבה, הם היו במקבצים ולמדו ולא הסתכלו על התדים, גם החלוצים, וגם החלוץ המזרחי, ועניינים עובדים, הכשרות, הישיבות ישבו והוא מתאר את האהבה שלו, ואת איך הוא ואחיו היו מטפסים, עוד בילדותם לראות את הרב הזה מהחלום, את הרב של... והישיבות, חזקה מאוד, הוא בידידות עם רבנים שרק עכשיו מתחיל לעלות רק את הרבנים הידועים, שנודעו, נספו או לא. הרבנים הידועים, הגדולי עולם האלה, שהייתי מתחיל לראות פה את התמונות שלהם, זה היה לוקח עכשיו תמונה אחר תמונה אחר תמונה, רק לקרוא מי הרב, מה שמו, לוקח עכשיו 4-5 דקות מהעניין, לא נעשה את זה, אבל רב חיים עוזר ברודינסקי, רודינסקי, שהוא הולך אליו, ראש ועד הישיבות, הוא בקובנה, והוא הולך אליו, הוא בידידות אותו, וכולם בידידות עם האבא, עם הרב ירוחם, עם אבא של זה. הוא מדבר איתו ומבקש אותו ומסביר לו, וכמו שהוא אמר, הם דאגו, אני דאגתי לבני הישיבות והם דאגו לישיבות. הוא נותן 6 סיבות למה לא רצו שהישיבות יצאו. למה, נו, כל הישיבות יצאו, אז מה יהיה כשפולין תשתחרר, זה עוד שנייה, זה מחר ואם לא מחר אז מחרתיים, אז מה יהיה, לא יהיה פה רע בפולין? וגם אם הישיבות יצאו, אולי הבחורים יתפתו להפסיק ללמוד, אם יגיעו לארץ ישראל, אז בכלל יכול להיות שהם יצאו לעבוד. כל מיני דברים ומפחדים לשמוע, ואומר כמה כואב לו, רב חיים עוזר בסוף אומר, עשינו 2 ישיבות, הוא לא הזמן להם, הוא רוצה לעשות דברים, ולא הולך ולא נותן לו, לא כולם עולים, כמה חבל. אז יפן, נעמי תודה, כן, יפן. אז יש פה אוסף של דברים ביפן, איך נראית יפן, איך המקום, נשים יהודים בקובה, בקובה תגיע ישיבה אחת שכן תלך, הוא הולך לרב אליעזר פינקל, הוא הולך לראש ישיבת מיל. היו לא מעט חבר'ה, חלוצים, חלוצים כאלה ואחרים, וישיבות, חתיכות, קטנות, עניינים, פיסות, קלעים עברו. הישיבה אחת שעברה בשלמותה, חוץ מהם שהיו להם דרכונים ליטאים, דרכונים ליטאים, יהודים לא הצליחו. הוא אגב כואב מאוד, 4 פעמים בספרו, את כמה ניסו להוציא את רבי חנן וסרמן, ואי אפשר היה כי היה לו אזרחות ליטאית, אי אפשר. לא נתנו למי שיש לו, הרוסים שולטים, הם השתלטו, יש פה סיפור שלי עם הרוסים שתופסים להם את החלק שפולין לקחו לליטא, מחזירים את זה לליטא בשביל השתלטות אחר כך רוסית על הכל, אפשר גם לראות מדינאי, ממש כותב מדינאות, לא עסקנות והצלה ולהיות בן אדם, מדינאות, כותב על המדד הבריטי בכלל, אבל בספר, ואנחנו מדברים על להגיע לפולין, ישיבת מיר, הוא מתאר איך הוא הלך לרבי אליעזר, איך הוא הלך לרב פינקל. ללכת לרב פינקל, שבסופו של דבר מסכים, אחרי שרבי חיים עוזר אמר שלא. אז יש פה, מבחינת הרב פינקל, ראש ישיבת מיר, יש פה 2 דברים. קודם כל לקחת, אפשר לומר הימור, סכנה, לקחת ריסק, לקחת את כל בחורי הישיבה, כן, 300-350, לקחת את כולם עם הרבנים ולשלוח אותם במקומות לא ברורים ולהגיע ליפן. בכלל, בפני שמעיה וגם רב חיים עוזר, הישיבות האחרות לא הולכות. והולכים, והם מגיעים, וכשמגיעים, אז ימים וימים וכל הזמן ביפן ממשיכים מברקים ותשלח ותעזור ותארוז וכספים.
וישיבת מיר עצמה מקובה תעבור אחר כך לשלחי, יש כאן את הדפוס שעשו בשלחי, לקחו, לא היה מספיק גברות, ולקחו את הדברים, למדו עם הדברים, זה היתר היציאה של זרח ונומי ועמנואל לשם. לצאת החוצה, כל זמן שהחברים נסו, אפשר לקרוא, אפשר לקרוא עוד ועוד, רק קטע אחד בתוך ה... מה הם עשו? מה היה להם לעשות שם בתוך ה... לוועדה הארץ ישראלית? כמה... מה הם עושים? אישורים, כספים, ארגונים, ארגונים לאנשים, צדקה וחסד, וכל הזמן יש חילופי גב, כל הזמן יש חילופי גב. יש שמות של אנשים שימים היו פה בארץ ונסעו בעוד בכל מיני תפקידים, שעזבו את הספינה ונסעו, והוא כותב, אי אפשר, צריך להבין, בסכנה, איך אתה יכול לדעת, ועם זאת, הוא נשאר, כל הזמן חילופי גב, והוא הכתובת, ובכל מיני כינויים מגיעים אליו, והוא נשאר ונשאר עד אותה שבת שהוא מגיע ומחפש, כשמחלקה אחת מהנקה בדמה, כדמה מהשירות החשאי, מחפשים אותו. מחלקה אחת אישרה, אישורים, אנשים לצאת, מחלקה אחרת לחפש אותו, הוא כבר לא חוזר הביתה באותה שבת, הם יעלו לרכבת, במשך 15 ימי מסע זה רכבת, ואחר כך באונייה, מוולדיווסטוק לכיוון יפן. אני חוזר רגע בין יפן לסין, פה יש עוד פרשה אחת שמדברים בה בקצר מאוד. חברת הספנות הגדולה, ניקליין קוראים לה פרשה לעניין, חברת הספנות הזאת, הוא כותב זה שחיים מבריסק אמר שהחידוש הגדול בגמרא זה כשזה, החידוש מראה לך שזה היה כל הזמן מתחת העיניים, זה הפשט הכי גדול. זה חידוש. עלה לנו ברעיון, כבר אין ממי להביא אישורים, הלכנו לחברת הספנות הגדולה והתחייבנו שאנחנו ממציאים לאנשים שהם ישלחו כרטיסי, הם ישלחו אותם כנוסעים, אנחנו מתחייבים שאנחנו נביא אותם מיפן לארץ ישראל. יש לנו גיבוי, יש לנו תקציב, יש לנו הכל. והחברת הספנות הגדולה הזאת שהיא בקשר גם ימים על ימי מלך נוסף, שלותיו ודור ודור, מה לשיר? שאלה משכת. מלך, אמרנו בקיסר, קיסר, חברים עם הקיסר, מדברים איתם ומסכימים שם ראשי החברה להוציא לכיוון מוסקבה, לכיוון ריגה, אישורים ל-500 אנשים. 500 אנשים האלה, יש המוכר כרטיסים, תגיעו, ומאשרים את זה לרוסיה. הוא שולח רשימה של 125 אנשים, של עוד 66, שהולכים להיות 75, עוד אחד ועוד אחד ועוד בקשות. וזה הולך רק מה? אתה צריך להפקיד מקדמה שעל כל אחד מה-500 נוסעים אתה נותן 20 דולר. זה יוצא 500 נוסעים, 20 דולר, יוצא אצלכם גם כמה? 10,000 דולר! 10,000 דולר! לא אומר שאנשים שעושים יכולים לשאול את זה עכשיו לעובר בשום, אבל 10,000 דולר! כמה בקשות וכמה התחננויות והכספים לא הגיעו. אנשים באמריקה התחלה אמרו, וזה לא הגיע. הסוכנות ההוא יהודי בטורקיה אמר לחבר'ה מאמריקה שהכספים לא בטוחים, 10,000 דולר, וזה לא קרה. כמה כאב, בובה, כמה אנשים יכולים היו להינצל, וזה רק ה-500 האלה יכולים להינצל עוד ועוד. לא קרה. אני רוצה לומר עוד דבר אחד ככה, לקראת שנסיים, עוד דבר אחד חשוב. לגבי מה שאנחנו אומרים לפעמים, אין בעל הנס מכיר בניסו, זה בעל ספר העיקרי, בגמרא בנידה זה מופיע קצת אחרת, שאפילו בעל הנס לא יודע. לגבי אין בעל הנס מכיר בניסו, שוב, בבחירה מה להכניס ולא להכניס לספר, אני מניח ששמות כאן, אבל לא כותב, אני אגיד לכם שבספר, הוא מביא, זה רק בכאב, שבספר שלוש מהפכות, דחה דגלן של שלוש מהפכות, כותב הכותב של הספר דחה דגלן של שלוש מהפכות, לא אמר את שמו. כותב שכל הזמן זרח לא יצא, לא כי הוא חיכה ושמר ודרק והיה כבר ניט שנשאר עם המחנה. לא, מסיבות אחרות. הוא כותב, דרכו של אדם, כותב זרח, דרכו של אדם שאינו נוטה לייחס למעשיו של הזולת נימוקים אלטרואיסטיים.
הוא מחפש ומוצא, או מניח שמוצא, את המניע של נגיעה אישית למעשיו אלה. האדם מחפש עוד אדם שאת האישור שלו זרח יגן, עוד אדם שהיה לא כבר נתרשיר, אחד הקברניטים שנסע לימים כותב בספרו, תחת בגלל של שלוש מהפכות, כותב, מאוד מאוד רצה לי לבוא אליהם הדוקטור זרח, והמפתיד, הכרתי אישית מהמשרד הארץ ישראלי בוורשה שבו עבד כנציגם של אנשי הרוח הדתיים, אולם אשתו הייתה אז בהיריון. והם חששו שמא תלד במטוס, ולכן דחו את נסיעתם לארץ ישראל. ככה כותב, רק מה כותב בכאב. הוא יצא, אותו האיש שאומר שרציתי להתלוות אליהם, הוא יצא בסוף מרץ. ועמנואל פה, נכון? אפשר לשאול אותו תאריך הלידה, לדעת שזה אנחנו מדברים על תאריך בתחילת פברואר. אז הוא כותב, מה? 14 לפברואר. והוא מדבר על סוף מרץ, הוא כותב בספרו לימים מסכם תקופה, זרח, במקום להגיד זרח נשאר, אמא מחנה, אמא הזה, אני נסעתי, הוא כותב לימים בספרו, למה הוא נשאר? כי הוא לא יכל לנסוע, כי אשתו הייתה בהיריון, הוא לא בודק את הנתונים, כותב זרח, ולא מינם ולא מקצתם, בנינו קוראים ממנואל נולד ביום אי באתר א', 14 לפברואר, יכולנו אפילו לנסוע עם אחת מהקבוצות הראשונות בחודש מרץ 1940, ואם תוסעים, הוא באונייה, התינוק כבר היה לפני שישה שבועות ויותר. אגב, שבע שנים לאחר מכן, בשנת תש"ז, עלתה רעייתי מארצות הברית לארץ ישראל, לבנינו הצעיר, בחיקת תינוק בן 10 שבועות, בנסיעה באונייה במשך 15 יום, אבל יש אנשים שקשה להם לומר. ואם מדברים על אין בעל הנס וקיר במיסו, מאז שכתב מכתב שמי בערב המיוחד הזה, אז ארבעה אנשים לפחות, לא רק הכרתי אותו, טרחו להתקשר, לשלוח לי פקסים, מיילים, כדי, איך נאמר בעדינות, אבל באמת בעדינות, לפגום בסיפור ההצלה. הוא לא היה לבד. העניין הוא שמתוך הארבעה שלושה זה חתנים או ילדים או נכדים של בחורי ישיבת מיר. זאת אומרת, ישיבת מיר ניצלו, הגיעו, היו רגע, בוא נסיר אותם. ישיבת מיר, והחבר'ה לא ידעו. וכך כותב לי אחד האנשים רק בשבוע האחרון, הוא אומר, כותב לי, שולח לי מייל מפורט, מספר לי, שחותנו אמר, הוא יהודי מוכר, יהודי שער השישי ובכולי, שכותב, אומר, מה שהיה, איך הגיעו ליפנים, האמת שחיפשתי ולא מצאתי, איך הגיעו לקונסול ליפנים? איך הגיעו לקונסול? זה אנחנו לא כותב. יכול להיות שהאגדה הזאת היא נכונה, שבחורים משיבת מיר הלכו שם בקובנה, ומישהו שאל אותם כתובת, והם אמרו לו את הכתובת, תוך כדי כבר דיברו, הסתבר שזו סוגיה, אז אמרו לו, תשמע, אנחנו... הוא גם אומר, הוא כותב לי מפורט בשם חותנו, איך שני בחורי ישיבת מיר מהולנד, הם אלה שבכלל התחילו עם הרעיון, אבל שם זה היה בחור נתן גוטווירט מטלס ועוד בחור שלא ממיר, אבל ככה זה התחיל להיות מסופר אצל החבר'ה ממיר. למה זה קורה? אפשר לתאר את עוד ספר למצוא פרטים, כמו שאמרנו, לראות מי התחיל, מאיזה ישיבה, איך שלחו, איך התחברו ליפנים, אבל לימים ב-1966 כותב ראש ישיבת מיר ושל חיים, רב חיים שמואלביץ, חותנו של רבי אליעזר פינקל, הוא בעצמו מתראיין. הוא מתראיין, איפה? נותן עדות, איפה? הוא ורעייתו, רב חיים שמואלביץ, ב-1966, ביד ושם, וכותב, בגלל, עמדו בקשר עם דוקטור זאב, עבר מבדיק שלושת אנשי הישיבה שעסקו בכך, נותן שלושה מבדיקים שהם היו בקשר כדי ללכת לעמוד בתורים וכו', בגלל אופייה הבלתי חוקי של הפעולה, עסקו בכל הסיבובים רק שלושת ענה, רק שלושת הבחורים, אומר רב חיים שמואלביץ. כל האחרים לא ידעו ואינם יודעים אולי עד היום את הפרטים הארגוניים. וכשאתה לא יודע את הפרטים, אתה לוקח חצאי ידיעות ואגדות ועניינים, וזה נהיה שבחורי ישיבת מיר, הם מצאו את ההולנדים, שבחורי ישיבת מיר, הם גם פגשו ברחוב את סוכיארה, וכמעט זה אחד שנתן אישורים. לא, אין צורך, לומר, אמרתי, אין בעל הנס מקריב בניסון, כמה חשוב לדעת את הפרטים לפני ש... ועוד עניין אחד, באותו עניין, לפני סיום, הרב אליעזר פינקל כבר ביפן. אגב, הרב אברהם קוטנר, שהוא אומר, הייתי איתו גם ביחסי ידידות, וביקר, והיה נגד עלייה לארץ, הגיע גם בסוף לאמריקה, הרב אברהם קוטנר כותב לו, מיפן ליפן, מקובה, כותב לזרח, התחננו, הצילו, שלנו, כותב שמות של בחורים. הסוכנות, הוא כותב, הסוכנות, שלא נתנה כספים, המשיכה לשלוח לנו אנשים, שאנחנו נשלח להם אישורים, וגם אם אנחנו נסדר להם,
הוצאות, מאיפה זה היה, מהלוואות, אין כסף. אבל זכות, זה לא מנע ממנה, זאת שלא שולחת תקציב, לבקש מאיתנו כל הזמן הוצאות דרך. ורבאום קוטלר, ביקורת וויכוחים בינינו וידידות גדולה, והערכה עצומה. התחננו רחמים, עניינים, מאותם אנשים שקראו בהתחלה לניירות האלו אשר יועצו. אז הבינו כמה ניירות האלו, כל נייר עם איזושהי חותמת בריטית כבר התקבל במקומות שניסה ניסים. הוא כותב הרב אליעזר פינקל, עוד דבר אחד, לפני שאנחנו נגיע לקראת סיום, הרב אליעזר פינקל כותב במוצאי שבת קודש וישלח, שזה אומר תש"א, 14 לדצמבר 40, כבוד ידידנו הפועל בעלי רב הצבא לעלייה איש אשכולות, עורך דין ואהבתי וכו' וכו', ובטח מכתבי יקבל מוות ברכתי על הבין שהיא גם ברכת כל הציבור למאסר ונשגבים על המקום החדש, גם ביפן. גם ביפן אתה ממשיך לעשות תתה הכתובת, תתה העניין. הכוונה שגם לא יהיה לפייתו מלחתור על אותה דרך העתיקה אשר היא הייתה שאיפתו תמיד לשאיפת המתאבים אל הקודש, והן אין זקים של מחיה שלחו השם, והוא לא הרב היחיד שכותב לו כל הזמן למחיה שלחני לכם, למחיה שלח אותך הקדוש ברוך הוא להיות הנציג, נציג העם, פעיל מאוד. יש מי שיודע לומר את זה בשנים הבאות, רב חיים שמואל לבץ יודע להגיד לראש הישיבה הרב פינקל. יש בחורים שלא ידעו את הפרטים, השלימו לעצמם. לא אמרתי בגלל שזה איך בסוף קשור לאיזה מי השקור קוראים לה המזרחי, אבל קשה לקבל לפעמים מה באמת היה, והכי גרוע זה להישען על חצי אמיתות. לקראת סיום, על הסיפור. התמונה הזאת, מי שחסר לנו בתמונה עכשיו במרכז, בצד הרביעית מימין, זאת נעמי עמנואל, מי שחסר לנו בתמונה זה זרח עצמו, אבל לעניין שהוא מפרט, מפרטים בספר על מתי זה שבת, ויכוחים הלכתיים גדולים מתי זה שבת ומתי זה יום כיפור על פי זה, והוא כשהם היו שם על אונייה שבת, יומיים שבת, החמיר על עצמו, וכך את זה שהוא לא מצטלם בתמונה המפורסמת הזאת שנמצאת שם באונייה. הוא לא נמצא. אז כמה אנשים על האונייה? הרמתי בפרק הנדודים שעבר עלינו דבר שם, מבילה הערבית אמר, לקחתי את הנוסח מהספר של אביך ולא מהתמצות, לקחתי ממש אותו. הרמתי בפרק הנדודים שעבר עלינו דבר שם, מבילה ומבילה לבלדיווסטוק, שנה של קלעות של בשורות יום על הנעשה בפולין לעם היהודי, האם להתייאש, אין סיכוי, יש תקווה? הוא לא מתייאש. אבל האם להתייאש? אולי כשהסתכלתי על התינוק המתרפק על כתפי, אין לנו תמונה, שבת, וכולם מחלות ים השוכבים, הבאתי תמונה של רבי עם עמנואל, בעיניו המחליכות מצאתי עידוד. רבות בשנים לאחר מכן, כשהיו לעיני דברי הגמרא, הרשב"י ובנו כשיצאו מהרב, ויש מי ששורף את הכל ויש מי שאומר, די לעולם אני ואתה, פירשתי דברי רשב"י בדרך זו, חלק מחידושי התורה, אם יש המשכיות, אב ובנו, יש תקווה לשיקום, לבנייה מחדש. נזכרתי, בשנים הבאות, הרבה פעמים כשהוא עמד בפני חסימה, כל ענייניו, נזכרתי באותה מידה עם תינוקי בזרועותיי, באונייה היפנית בלב ים, ובזיק התקווה שמתעורר בי אז. יש תקווה לבנייה, ליצירה, ונצח ישראל לא ישקר, כי עמנואל. אז דוקטור זרח ורסבי, הרב, רב, זרח ורסבי, החדשן, הפעיל, המציל, חילצת נפשי מבעד יחד עם הנכדים, חיברנו את הכותרת, בכלל לקחת, לתמצת את הכל ל-40 דקות, ל-45 דקות, לא. שזה ספר, זה לא המצאה שהמרצה צריך ללמד נושא חדש. הנה, אנחנו היום חונכים פה ספר שווה, בקצר, שווה כבוד, אומרים היום. ככה, לקרוא מילה מילה, להביא, להתפעל, שסגרתי את הספר הראשון, שרית ופליט ימי השואה, אשתי הייתה עד הבית, היה שעה מאוחרת בלילה, אני אספר, אני אומר, כמה אנחנו לא יודעים. כשסגרתי את הספר עלייך צרח, אמרתי, מה אני עושה בפעם הבאה שאני ליד הקבר שלו בסנהדרין? אני יודע מה אני עושה, דבר אחד אני בטוח שאני אעשה. מעכשיו יהיה לי עוד עניין. שם על יד החבורה הזאת, הרב הרצוג, והרב חרל"פ ורבי לוין, כל השכנים שם, כל שמחה אולסברג, כל החבורה הזאת שם, שקורים שם בכלל יד השני, לעמוד שם, להרים את העיניים ולהסתכל, ואם לראות יהודים מהסביבה, כי אתם יודעים, רק השנה, הערה, רק השנה, פעם ראשונה ב-70 שנות מדינה, היה שם, ליד המצבות הצבאיות של תש"ח, טקס צבאי. כל השנים אין טקס צבאי, לא היה בסנהדרין. למה? זה לא האזור, זה לא הסביבה, זה לא חלקה מסודרת, אבל יש חיילים מתש"ח. אז הנה כבר השנה, אחרי 70 שנה,
צבאי, להרים את העיניים, להסתכל על האזור, להסתכל על הסביבה ולומר כמה לימוד תורה, כמה גמילות חסדים, כמה מצוות שבין אדם לחברו, בין אדם למקום, ביהודי הזה. נמוך קומה, ענק, ענק, ענק. הוא לא קיבל. לא קיבל. העולמים לא קיבלו. יהודי, סוגיה קיבל חסיד רומות העולם. קיבל? כמה הסיפור? כ-6,000 יהודים ניצלו. כל הזמן חשבתי לעצמי, כשנפתפתי, אני צריך לעשות גוגל, אני צריך לעשות גוגל, אצלנו ביישוב אין כל כך אינטרנט, ואז מתי שהייתי עם הספר, עוד קורא את הספר ועליו זרח, ועושה גוגל להיזכר, כמה זה שאוסקר שימלר? כמה זה יוצא שם? הסתכלתי בערך ויקיפדיה. אז תראו, כשמדברים על שואה ועל סרטים, תקציבים, חבר'ה, אדסטארט, צריך לעשות כדי להבין. אנה פרנק זאת יהודייה, המשפחה שלי, שלא לא ניצלה, אביה ניצל. כמה הסיפור הזה עשה? כשעשו ממנו סרט טוב, כשעשו ממנו ספר טוב. שימלר, הערך הוויקיפדיה, אנציקלופדיה, הפלופדיה, כל הכל מדובר על תעשייה, ושם חסיד אומות עולם כי הוא לא יהודי שסיכן את חייו, לגבי הללא שום תמורה היה דיון, אבל הסרט נתן בכלל מכה רצינית, אז לא היה כבר דיון, למרות שהוא קיבל חסיד אומות עולם קודם, הוא בא לפה כבר בשנות ה-60, ושימלר מדברים על, בלי לזלזל, זה המון, 1,200 ניצולים. אנחנו מדברים, להחזיר בו אפשר רגע? 6,000, כ-6,000 נטו. אז אנה פרנק, רשימת שימלר, ואני מציע, לא יודעת אם לקרוא לזה רשימת או רשימות, אבל צריך לפנות מישהו שיש לו קשרים, אבל נבוא, אני לא יודע איך עושים את זה, לפנות לסטיבן ספילברג. כי קח את הארכיונים, שיפתח קצת היומנים, על הטלפון איתו, לא? אני חושב בקושה. אז גם לא. אז לשאול. שימלר 1,200? אני חושב שבכפולות של 5 דיברנו, שאלתי את הנכד, את רמי, אז למה קבעתם את בגין? שאלתי שבגין, אבל בגין ניצל, בגין אחד הניצולים, בגין... לא, מה המקום? זה חשוב, זה המקום. המקום 300? 300 וכמה? 6,000 כמויות. אילו המתים יכלו לדבר, אילו העצים יכלו לדבר, לכל איש יש שם וסיפור, וכמה ניצולים וכמה ענפים. אולם, לפיכך נברא אדם יחידי בעולם לממלכה שכל המאבד נפש אחת, מעלים עליו פינוי בית עולם, וכל המקיים נפש אחת, מעלים עליו פינוי קיים עולם עליהם. היה הרעיון שלי, אין לי חופיות, לא לדאוג. היה הרעיון שלי, תוכנית שלי, לדבר בזמן שקציבו לי, לנסות כמה שפחות להכניס מספרים. הספר, לומר עליו שהוא מרתק, זה להקטיב. בתוך כל הפרטים, מה מדויקים? שמעתי את קולו, אני שואל, זה היה לי מזה, שמעתי את קולו של הרב ישראל מאיר לאו, שלחו לי, הנכדים הקלטה, שהרב ישראל לאו בהשקה, בהשקה, בחלוקה, ועוד איך קוראים לזה, ב-84, הספר, שרים ופליט בימי השואה, קודם כל שמעתי את שגה פרידמן, שמעתי קור רדיופוני, עובד איך אמרנו לקחת אותו עכשיו מבוגר, אבל הרב לאו בשנת 84, קרב של נתניה, מדבר ואומר, כל כך הרבה פעמים אומרים לנו, לחופשי הכיפות הייתם פסיביים, לא עשיתם, אין לנו דוקומנטים, עכשיו יש לנו, ועכשיו זה גם נדיש, עכשיו זה גם נדיש, בעברית של תשע"ט. זכות גדולה, תודה רבה לכם, כל טוב. אני מבקש, כל הספרים, כל המדרגות, להקת המדרגות.